אז הפסקתם לעבוד? ההפקדות לקרן הפנסיה גם הן נפסקו, וזה בסדר. אבל חשוב לדעת שבקרן הפנסיה יש גם כיסוי ביטוחי המגן עליכם במקרה של אובדן כושר עבודה ומוות. בינתיים, למרות שההפקדות לקרן הפנסיה נפסקו, אנחנו עדיין שומרים עבורכם על הכיסויים. אבל אחרי 5 חודשים מהפסקת העבודה, הביטוח שלכם בקרן הפנסיה ייפסק. תאבדו את הוותק, וביום שתרצו לחזור, תאלצו לעבור תהליך מחודש של אישורים. אז אם עדיין לא התחלתם עבודה חדשה, כדאי לכם לשמור על הכיסוי הביטוחי באמצעות הסדר ריסק, כדי שימשיך להגן עליכם. רוצים להישאר מוגנים? לחצו כאן.